אם אתה לא יכול להביא את החיסרון לקדושה, מביאים לך אותו בצורה כזאת. פשוט מאוד. אם אתה תלמיד טוב ולמוד באוניברסיטה ומאוד רוצה להגיע להישגים הגדולים, אז אתה מגיע ומגיע. כן? ואם לא, אז גם בחיים שלנו נותנים לך ציון גרוע לפי המצב שלך, אבל הוא מעורר אותך ואתה מתחיל כבר בהתאם לזה לעבוד. אתה חייב לדעת איפה אתה נמצא. אתה חייב חיסרון כדי להגיע לדרגה הבאה. ההבדל בגובה בין המדרגות, איך אתה משיג אותו, שאתה עולה מדרגה אחת. על ידי מה אתה משיג? או על ידי זה שנותנים לך מכה, ואז אין לך ברירה, אתה עולה מעל המכה כדי לא להרגיש רע, וזה דרך ארוכה, כי אתה צריך להחליף את המכה שלך למכה רוחנית, זאת אומרת שלא לעצמי, אלא לבורא, דרך הקבוצה וכן הלאה, או שאתה בעצמך, שכמו שזקן שמחפש את מה שנאבד לו, שהוא מיד מחפש, כן? כי רוצה לקנות חוכמה, ואז אתה מקבץ כל מיני נתונים כדי להציג חיסרון למדרגה הבאה. גם כן על ידי מאור מחזיר למוטף, אבל זה לא דרך ירידות. דרך ירידות זה דרך הרבה יותר ארוכה. אתה בזה מעריך את הזמן בהרבה.